בוקר טוב, או צהריים טובים, אולי ערב טוב, אני לא יודעת מתי תראו אותי. אצלי עכשיו זה הבוקר ואתם מוזמנים אליי הביתה, כי יותר קל ככה להיפגש. ואני רוצה לספר לכם עכשיו על דברים הכי חשובים. מי אני? אני אלנה לוי, אני מפיצה יחסית ותיקה בדוטרה אורזיה פרו, ואני רציתי לספר לכם על כמה עדכונים שהם לדעתי הכי חשובים לכרגע. העדכונים היו בנושא של המתנות של חברה, שמה שאנחנו קוראים להם כוכבים, עדכונים על המעבר של דוטרה לדוטרה שקרה החודש, ועוד עדכון על איך אנחנו נרשמים עכשיו ורושמים אנשים חדשים, כי זה הדברים הכי חשובים לנו כרגע, וזה מה שאנחנו נדבר היום. אז הנושא חשוב מאוד, והכי אפשר להגיד חשוב וחגיגי הפעם, זה שאנחנו עברנו לדוטרה. הדוטרה זה חברה הבינלאומית הגדולה והמכובדת, והיום היא במקום הראשון בעולם, גם כהזדמנות עסקית, בתחום של עסק מהבית, וגם בכל מיני דירוגים שונים של כל מיני חברות, ואפילו חברות שלא קשורות לשיווק רשתי, כי זה עסק מאוד מצליח, מאוד מאוד מתוכנן ועובד יפה, וברוך השם אנחנו נחשפנו להזדמנות הזאת, וכרגע אנחנו כולנו כבר רשמית בדוטרה. מזל טוב! עכשיו, מה קורה כרגע? כמו שאתם יודעים, היה לנו בחברה הקודמת כשאנחנו היינו רשומים, חברה אורזיה פרו, שכרגע היא הופכת לארגון, בתוך הארגון של דוטרה, היה לנו מספרי מפיץ שלנו, מספרי תעודת זהות שלנו. בזמן המעבר לדוטרה קיבלנו מספרי זהות חדשים של מדינה חדשה שהצטרפנו לה, מדינת דוטרה. רובנו קיבלנו מכתבים הביתה עם מספר החדש. מי שלא קיבל מכתב מסיבה כזאת או אחרת, ורוב הסיבות זה שהמייל שלו בחברה שלנו הוא לא מעודכן, אז הוא מוזמן להיוודא מה המספר שלו אצל ספונסר שלו, אצל מי שנתן לו מידע ומי שצירף אותו בזמנו, להיוודא מה המספר שלו, ובדרך כזאת לקבל את המספר. עכשיו, אחרי שאנחנו מקבלים את המספרים, מאוד חשוב, ואנחנו צריכים להפעיל אותם באתר שלנו הישראלי, כי האתר שלנו הישראלי הוא לא מזהה את המספר החדש הזה, הוא צריך כאילו להכיר אותו מחדש כלקוח חדש. בשביל זה מאוד חשוב שתהיה לכם סיסמה. הסיסמה הזאת היא סיסמה שתשמש אתכם בכל שימוש בארץ ובמשרד האישי של אורזיה, קלאב אורזיה דוטרה. ומספר הזה, אם אין לכם אותו, אפשר לשחזר אותו מאוד בקלות דרך מייל. אם שוב המייל שלכם לא תקין, הוא לא נכון, מאוד מומלץ להתקין אותנו ולשלוח לנו, להביא לנו מייל הנכון. ואם אין לכם מייל, וזה גם דבר שקורה, אנחנו מבקשים שתפנו למשרדים של חברה ותבקשו שיקבלו עבורכם איזושהי סיסמה שנוכל לכם ותזכרו אותה. ועם הסיסמה הזאת תוכלו להשתמש באתר שלנו הישראלי, ואחר כך תוכלו גם להתקין את זה במשרד האישי של דוטרה. פה יש איזשהו קטע קצת כזה מבלבל, כי בעצם אנחנו עובדים מול שני אתרים, אתר בינלאומי של דוטרה ואתר מקומי ישראלי. באתר בינלאומי של דוטרה גם יש משרד האישי, וגם שם צריך לקבוע את הסיסמה. ההמלצה שלי היא שאתם תקבלו אותה סיסמה בשני אתרים, ואז יהיה לכם יותר נוח ויותר קל ולא תתבלבלו בין איפה היה מה. שני אתרים היום לא קשורים אחד לשני. מה בעצם נותן כל אחד מהם? האתר הישראלי הוא אתר שאתם מבצעים שם את הקניות ויכולים לראות את הפעולות, הכנסה של כסף שנכנס אליו מחשבון שלכם דרך משרד האישי. אתם יכולים לראות את כל הקניות שלכם לשעבר, את כל העץ שהיה לכם עד חודש ספטמבר כולל. בעצם את כל הנתונים שלכם הקודמים הם נשמרים באתר שיש לכם קשר איתו דרך אתר ישראלי, זה משרד האישי, ואתר קניות שלנו. אתר של דוטרה הוא בעצם משרד האישי שלכם בדוטרה, שמחודש אוקטובר כל הנתונים של הפעילות הרשת ונתונים על מפיצים ומכירות שנעשו ברשת שלכם הם מושקפים באתר של דוטרה, מיי דוטרה.